المحمقة التي نقلناها على الهواء مباشرة عبر عين فلسطين قبل أيام. איך קוראים לך? נדב פיליפוץ'. נדב פיליפוץ'. זה שניים מוז. שתיקחו אותך בקורס צינים. אלה לא ערכים של צה"ל. אלה לא ערכים של צה"ל. גם אנחנו שרצו בצבא. זה לא ערכים של צה"ל. במיליציות הכיבוש שלא עשו שום דבר כדי למנוע פוגרום. המוני ישראלים, יהודים וערבים, שמגיעים לכאן בסולידריות, הם מבינים שיש איתם, לצידם. תודה.